שחר, אני מת עליך, אני אוהב אותך ברמות שאתה לא מבין. באמת, אני עושה את זה בשבילך, בשביל ויקו, יום הולדת שמח. אני באמת אוהב אתכם. וקים, בחול, זה בשבילך, אני באמת עושה את זה וחבל לי שאתה לא פה, למה אני מת עליך ואני מת שתראה אותי מופיע. זו תופעה מיוחדת. במיוחד בשבילך שאתה בחול, כשאתה תחזור אני מצפה לראות אותך פעם הבאה שאני נמצא פה. אני מת עליכם, אהבה גדולה. I'm not afraid of the dark.
אנחנו ממריצים את המים ואיך בשירה אני לוקחת כדור ומציח את הפחד ועוד איך שאני תדבר ומחיצה שאני גם בה
איזה שריר הם נהיה להאמינה, איזה שמור. אני די גברית אמינה. איזה פרוטו, אס. אני מוכן לחזור לגור ב-1121. רגע, ביקו. אי אפשר להביא דרג אחרי דרי, אחרי נמרוד, גמרנו, קבר את כולם. ויקו. אנחנו עבדנו איתו, קודם כל כדי שזה יהיה ברור, זה לא מסיבה שלו. שהתפוצץ זה לא יעזור לו. ומסיבה שלנו, פרידום לכבודו. אף אחד לא האמין שבמלון המלך שלמה, איסטרוטל דיוויד לואיס, שתהיה בריאה עד 120 מתוקה, שהיא תיתן לעשות פה מסיבות לאוסטות. אבל זה קרה, ויש לו חלק מאוד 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 נכבד בזה. ואני רוצה עכשיו, בגלל שאתה לא ביקשת דרמות וכאלה, להגיד לך, לתת לך נשיקה, לתת לך אחרי זה נשיקה כאילו כוללת, ממוטי סעדיה, ומג'ן, ומאוסי, ומדני תובל, ומאמיר גוב, רגע, אני צריך לשחזר את כל אלה שהתקשרו אליי היום, ומגיל שוורץ, ומכל את זה, ומציון הפטריות, ויהלום הבת קורת שנראית כמו ה... שהיא בעזו. Do you speak Hebrew? שקט. ויקו, אני מבקש מכל ההומואים והלסביות, מחיאות כפיים לויקו! ויקו מאם, מהמלך שלמה התחפף, ומהפלטיני הוא מתעדה התפוגג נגוז. אבל, שקט. נמצא איתנו פה קלוד דדיה. נכון קלוד? איפה אתה קלוד? איפה קלוד? הנה קלוד. שקלוד מלווה אותנו השנה, אנחנו בעוד חודשיים נסיך ים סוף שנה חמישית. ומי שחושב שוויקו לא יהיה חלק מנסיך ים סוף, יש לו טעות מרה. נסיך ים סוף, הוא ממשיך איתנו בקיצור. זה הכל פה, זה עשינו כדי שתבואו, תשלמו כניסה, תשתו, הוא פה. ויקו. עכשיו זה אמור להיות פרידום קריאיישן, אבל דבי הפגיזה אותה בעשר שניות. אבל לפני שהיא שמה את העשר שניות, רגע, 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 רגע. טוב, איזה שרות משרת. איפה אלירן אמן כזה זבל? שעשה לה את הפאות, עשה אותה נוש. אלירן, כפרה עליך, אתה יודע, הפלטי, המלך שלמה עכשיו בקיצוצים, אתה לא מאמין. שבוע הבא אני אביא לך את אבא שלי, תעשה אותו גם אישה. אלירן סידר לו את הפאה, את השיער, את הכל. תראו מחיאות כפיים לאלירן. ועכשיו, בשבילך ויקו, דבי!
אהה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 ה